שלומי בן לולו הגיע ביום שלישי בבוקר לקלפי ביישוב מגוריו גבעות בר בנגב והצביע לימין החדש. כשהסתכל על התוצאות הוא נדהם. אף כל אחד ביישוב מגוריו לא נספר למפלגה בראשות בנט. במקום זאת, לא פחות מ-37 קולות נרשמו באופן תמוע למפלגה לא מוכרת, ושמה זכויותינו בקולנו. הלכתי להצביע, ביחד עם הילדה שלי יום חירות, להראות לה מה זה דמוקרטיה, הסברתי לה איך לראות שזה לא פסול, ממש לפי הספר, כדי לראות שלא יפסלו לנו את הכל. אנחנו כמה חברים שמצביעים לנון. אני רואה נון, אפס קולות. לגבי אחרים לא יודע, מישהו יכול להגיד מה שהוא רוצה, אבל בסירה מלאה, פתאום מתברר שזה אפס. שלומי ועשרות מבני היישוב שטוענים שהצביעו לימין החדש לא לבד. במספר רב של יישובים התגלו תוצאות תמועות ומוזרות, מה שנראה כמו תקלה חבורה במקרה הטוב. היום הגיעו אי הסדרים בספירת הקלפיות לסי, כאשר עם תום ספירת קולות החיילים נרשם באתר הבחירות, שמפלגת הימין החדש עברה את אחוז החסימה, אף שבספירת הקולות המצב שונה, וחסרים לה כ-1,000 קולות ליד. הרבה פעמים יש טעויות בפרוטוקולים, לפעמים זה טעויות הקלדה, לפעמים זה טעויות כתיבה. בדקנו ומצאנו שחלק מהפרוטוקולים הם שגויים, ואנחנו אמורים לקבל קולות נוספים על מה שידוע עד כה. בכמה מהיישובים נרשם אחוז הצבעה גבוה מ-100%. בהתנחלויות כגון בת עין, נרשמו באופן תמוע 87 קולות למפלגת בלד. ובהתאמר, המפלגה השנייה בגודלה היא חדש. ולפי הנתונים הראשונים של ועדת הבחירות, שימו לב, במושב עין ורד שבשרון, נערו במפתיע המונים להצביע למפלגה אלמונית ושמה מנהיגות חברתית. ואם זה לא מספיק, יש קלפיות שאת התוצאות שלהן לא היה ניתן לראות כלל באתר הוועדה. בוועדת הבחירות מסבירים שרוב התקלות מקורן בטעויות הקלדה והן תוקנו. אלא שמאוסף המקרים שהבאנו כאן על קצה המזלג, עולה חשש לפגיעה קשה בקודש הקודשים, תואר הבחירות והסדר והארגון. וכשיש מפלגות שעומדות על סף אחוז החסימה, הדבר מהווה קר פורה לדרישה לספירות חוזרות. זיופים חס וחלילה, לא היה שום חשש ושום בעיה של זיופים, וכל הנתונים הוזנו לתוך המחשב. מדי פעם נתקלים בעיות פה בדיווח עצמו, אנחנו בודקים את זה בכל בעיה שקופצת בין 10,500 קלפיות, ושזה עושים את הבדיקה החוזרת. בין כך ובין כך, כשהתוצאות לא פורסמו כמעט 48 שעות לאחר סגירת הקלפיות, יהיו אשר יהיו התוצאות הסופיות, ייתכן שהליכי הערעור והדרישות לספירות חוזרות רק החלו.